is for, and it depends on what you do. You know you don't have to stuck on your own. You know you don't. We'll be right back.
갖고 있어요.
אורי, אפשר עוד עוד קאסיו. פאקינג טורבנס, איזה מדהימים טורבנס היו. אנחנו עכשיו, רגע, ממשיכים. למה הספדנו את הטורבנס? הם עדיין מופיעים, אז בואו נחזיר את הטורבנס.
gonna show the lie. I'm gonna save your life. And we're gonna do it all again. And every single time, they're gonna tell me. When the Lord comes, then they rush. Don't you know there's nothing left to do? Gonna do the best I can for you. Ooh. And when the storm keep turning on the Saturday night, they're gonna love me tonight, yes they do. When the sun keep shining while it's fading away, they're gonna send me away, yes it's true. When the sun keep turning on the Saturday night, they're gonna love me tonight, yes they do. When the sun keep shining while it's fading away, they're gonna send me away, yes it's true. You know you're gonna
אתה יודע, זה כיף. הכי כיף קהל שבוי! אז אמסטר הגיע בעצם ישירות אלינו מברלין, כי הוא שמע שפתחו מטף על המזקיקה, אז הוא החליט להגיע ולתקלט וקצת להציד אש מחדש. זה היה רק בשביל המטף. זה היה רק... אמסטר, כמה BPM אתה הולך לנגן היום? השמועות... שבעים פלוס... בסדר. כן, אני רציתי כאילו 120, אבל הוא רוצה 70. שלום, אנחנו כאן עם ליאוניד. ליאוניד. עושה מחווה ל... איך קוראים לו? לזה? יונתן רזר. אני רק פה, תמשיכו. אוקיי. אז אמסטר, מה יש לך להגיד על מה שקורה כאן? אתה יודע, זה הכל יחסי כאילו לברלין, אז זה מדהים. זה מדהים, למה זה מדהים? כי יש כאן פיתות, יש כאן... אכלתי פיתה עם קרובית, היה בה ממרח קרשה ותפוח אדמה. זה היה כאילו, זה... רגע, אבל יחד עם הפיתה ועם הקרובית, כאילו, בוא תן לנו איזושהי סקירה על חוויית, נגיד, סמים בהשוואה לירושלים ולברלין. מה היחס? סמים? כן. אתה יודע, סמים זה לא חוקי. זה לא חוקי. לא, לא מדברים על צרכנות אישית שלך, אנחנו מדברים על... אנחנו מדברים כאן אך ורק על העניין של... בתור סטודנט למדעי התנהגות בחיי הלילה. טוב, אז יש לי חבר שלוקח סמים, והוא סיפר לי שהקטמין יותר טוב בברלין, אבל זה רק חבר, אתה יודע, זה לא... והקטמין פה, אתה יודע, הוא נכנס לאופנה מחדש בחודשים האחרונים. כסם בילויים רציני. רגע, אבל זה קטמין של חיות או של בני אדם? זה קטמין שאף אחד לא יודע אם באמת יש פה קטמין אפילו. לא יודעים שמשווק בתור קטמין. לא, כאילו, אתה יודע, בברלין יש את הקטמין של החיות, שאתה יודע, אם יש את הקטמין של בני אדם, שיש כאילו את זה עם הקריסטלים הארוכים, את זה שהם הקצרים, וזה חבר שאמר, כאילו. מה הפייבורט? זה תלוי, אתה יודע, כאילו, להגיד, אז כנראה שזה של הקריסטלים הקצרים זה כנראה הפייבוריט במסיבות, וזה של החיות הוא פייבוריט נגיד במסיבות בית, שכאילו זה יותר טריפי. זה כל חבר שלי יאמר לי, רגע, וזה מילה על הברגן? לא, זה יש שם, אז כאילו זה סבדון, נחמד כזה, אתה בא וחוקים אותך ונחמד, כאילו אפשר לראות אמסטר, מנהרת השתינות או פונספצ'ואל?
הסצנה הראשונה שאני ראיתי שנכנסתי לפרוספצ'ואל זה היה כשנכנסתי לחדר חושך והיה שם איזה בחור שישב על מיטת מין כזאת קשור עם רגילה עם הידיים בחור אחר זיהן אותו ולאט לאט קמצו עוד ועוד דברים בסיפו והתחילו לגמור עליו וזה היה סצנה מאוד מאוד קשורה שלי הבנתי שאני לא בוא נמשיך. איי. My head don't know where my face don't know.
פתחתי את המטר!
הוא הפנים של הלהקה! ידי! מתקרבים לסוף! חיים! פאקינג טורבנס, פסטיבל המטף, מזקקה, רחוב שושן, ירושלים. ג'רוזלמייט טי וי.
תודה רבה לכולם. תודה מסקקה, תודה לכל מי שמת. תודה לאורי שססם וניב שעוזר לו. ותודה. תודה! ביי!